חשבת, זה לא יוצא, לא מצליח, מלשון נחל אכזב. יש דברים שפלוני מבטיח, מההתחלה הוא לא רוצה, זה שקר. שקר פירושו שבהתחלה לא רצית. כזב זה אחר כך, וחרדת. ואתה אחר כך רק מחפש תירוצים, למה באמת לא הצלחת ולא יצא לך, זה הכל. אבל הסיבה היא בגלל שאין לך רצון. אם כן, ראשית דבר הוא הרצון. אני צריך להיות משוכנע שבאמת הוא מדבר איתי באמת. חלק גדול, אם לא רוב, היחסים של אדם לאדם, נעים על אותו שקר. אני משקר אותך ואתה משקר אותי ושנינו משקרים אותם. כולם הולכים צולל את כולם. זה כל מיני הבטחות חסרות כיסוי, שמוליכות את רוב בני אדם שולל מתוך רצון להאמין שהוא באמת רוצה ומקווה ויעשה. לכן אמרו חז"ל, כבדהו וחשדהו. כל אדם שמבטיח משהו, חשדהו אם הוא באמת נכון. וכל זמן שיש לי את החשדהו, לא יכול להיות לי ביטחון. כי אולי הוא סתם מוליך אותי שולל. מי אומר שלהבטחות שלו יש כיסוי ברמה של הרצון? זה שהוא אומר, כלום. אם כן, סיכום. ביטחון יהיה לי רק אם אני יודע שאותו גוף, גורם, זהות, שאמר לי דברים מסוימים, שהבטיח לי, זה באמת בלב שלם. אז תבוא השאלה השנייה, והיא לא פחות קשה מהראשונה. זה צריך להיות ביכולתו לממש את זה. הלא כולנו רוצים הרבה דברים לעצמנו, או לאלה שבאמת אנחנו חפצים בטובתם בלב ונפש. לא הולך, מה אפשר לעשות? אז בא סעיף שלישי. סעיף שלישי אומר, יעשה את מה שהבטיח, ואף עשה לו טובות כאלה שלא הבטיח לו, והוא לא יתחייב לעשותם בתור נדבה וחסד. יש עוד אלמנט שחסר בביטחון. אבא נאמר, פלון הבטיח לי משהו מסוים, ושוכנעתי שזה אמיתי. שתיים, מעבר לכל ספק שהוא יכול לעשות את זה. אבל אז, מי אומר שלא תתעוררנה בעיות נוספות, אחרות? הוא יגיד, אדוני, סליחה, זה לא הבטחתי לך, מה שהבטחתי עד הסוף קיימתי, עד הנקודה האחרונה. אבל זה אני לא הבטחתי. לא הבטחתי, אני לא עושה. ואז אתה נשאר תקוע מסיבה אחרת. כל מה שתלית תקוות אומנם מתממש, אבל נוצרות בעיות חדשות. והעולם מלא בעיות כרימון. הוא מבחינה פורמלית איש אמיתי, חזק, הכל עשה מדויק. אבל נוצרו בעיות חדשות. אז האדם ספוג חששות. הנה, הוא קרא לו ככה, זאת קרא לה ככה, אני קרא לי ככה פעם, ולמרות שהכל היה טוב, איך אומרים? הניתוח הצליח והחולה מת. הרבה פעמים יוצא הרופא ואומר, מה נעשה? הניתוח הצליח והחולה מת. למה? לא יודע, דום לב, לא יודע למה. הרבה פעמים אומרים, הכל הצליח, סיבוכים. מדברים מאוד קטנים. וכך זה בכל תחום, זה לא משנה. כלומר, נוצרו דברים שאינם חלק מהתמונה הראשונית. ואז כמובן, לאדם הגיוני, גם הביטחון הגדול ביותר אין לו ביטחון. וקוראים לזה, ומה יהיה אם? רגע, ומה יהיה אם? סוגרים את כל התמונה. ואז אדם חכם אומר, ומה יהיה אם? הלא, איך אומר אותו שיר? בגלל מסמר קטן, נפלה כל המערכה. מה יהיה אם? משהו קטן שלא חשבו. מה יהיה אם?
מי יפתור את הבעיה הזאת? הנה, ישבו אלפים או עשרות אלפים, מאות אלפי שעות, אולי מיליוני שעות, בטח מיליוני שעות, ובנו את החללית במיליארדי דולרים, ובסוף נפל איזה, אני יודע משהו. נפל שם איזה כזה, יצפוק. כל העולם רואה, מה יהיה? כן ינחת, לא ינחת, כן, מה יהיה? תמיד יש קוראים את זה התפתחויות בלתי צפויות. ואותו גורם אומר, אדוני, זה לא במחיר, זה לא בהבטחות. ויש לך את הכל ואין לך כלום. בום. אתה צריך להיות משוכנע שהוא בערבות בלתי מוגבל. יעשה את מה שהבטיח, אף יעשה לו טובות כאלה שלא הבטיח לו ולא יתחייב עליהם בתור נדבה וחסד. כולנו חיים את זה יום יום. יש לך תעודת ביטוח על הפריג'דר, על המכונית, על הבית, והכי מעניין, מה שקורה זה בדיוק לא כתוב. זה בדיוק נגמר התאריך, זה בדיוק המחוברתיות הקטנות, מה שנקרא. אתה, הכל מסודר, אבל מה עם זה, תראה? זה לא דובר. זה לא דובר. אז מה? אז שילמת, שילמת, ואין לך כלום. אתה צריך להיות מכוסה שאתה זוכה לטיפול מוחלט. מגיע, לא מגיע, התחייב, לא התחייב, בעל ומעבר. צגעו. אז באדם יושב בשקט. לא בשקט. לכן זאת הפורמולה. לכן, השערים הקודמים, שער האיכות, שער הבחינה, הם עסקו בבניית התשתית הזאת. שער האיחוד היה צריך להוכיח שאין לו מלבדו. זהו. שהוא ברא ומקיים ובורא ומחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. שער הבחינה היה צריך להראות שני דברים. א', שאומנם אלוקים עומד בדיבור בכל מה שהוא הבטיח. נותן לי ומה לחמה, קחי. לבני ואשר קראו, קחו. ובספר בראשית שהוא ברא את העולם, כתוב, אמר לכולם, ירק כסף נתתי לכם לאכול. אני דואג לכולכם. זהו, עליי האוכל. עליי הבית. דואג להביא קש בשביל הקן של הציפורים, ולהביא כל מיני כימיקלים בשביל ה... כנפיים של הציפורים, שיהיה להם מה לבנות את הכנפיים בגוף שלהם, זה כימיקלים, זה זרחן, זה לא דברים פשוטים. אין, הוא דואג לכל החומרים, מה שנקרא כל הציודים. שלהריה היו ציפורניים, וגם גדלו לסערות, הכל. כלומר, אנחנו רואים בשער הבחינה שהוא עומד באמת בדיבור שלו. משהו ברא בששת ימי בראשית, והתחייב, מקיים. אנחנו צריכים לדעת אם יש לנו עסק. אז בשער הייחוד, אתה לומד שיש לו כוח, הוא הכל, בסדר. אבל זה שיש לו כוח ועוצמה, עוד לא אומר שהוא מכבד את זה. מי אומר? בשער הבחינה אתה הולך ומסתכל בכל המקומות. ולא רק לחיות, גם לבני אדם. ולא רק לבני אדם כללי, הנה, הבטיח לאברהם, ליצחק ויעקב, קיים. קיים את הטוב וקיים את הרע. כן. וחרות עמו הברית, קיים את הברית. עד הנקודה האחרונה, הביא את זרם לארץ ישראל. וקיים את הברית, גם בנקודות הקטנות. כמו שכתוב בתורה. דבר לבני ישראל, לפני שיוצאים ממצרים, ושאלה אישה מת שכנתה, תדאגו שתצאו עם כסף. למה? שמה צריך כסף? במדבר מי צריך כסף? שמה? אמר, תלכו, שאלה אישה מת שכנתה, כסף. מה צריך במדבר כסף? לא היה חנויות, לא היה סופרים, כלום. מן, הייתה אחרי תוכנית מראש. מן, מים, בארץ ישראל צריך אולי כסף, במדבר לא צריך. זהב, מה צריך זהב? כלום. פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם,
יצאו ביחוש גדול. אז הקדוש ברוך הוא צריך להראות שמה שהוא הבטיח הוא מקיים. אז הוא אומר למשה, לך תודיע להם, עכשיו אני מכניס בלב של המצרים, מזיז להם כפתור, והשם נתן את כן העם בעיני מצרים וישילום. זה השיא של האבסורד, זה הנס הכי גדול מכל עשרת הניסים. כי אנחנו קיים עלן שלשנות טבע של בן אדם יותר קשה מלשנות את כל הבריאה. זה התערבות בבחירה חופשית. והקדוש ברוך הוא שם פתאום בלב של המצרים הרשעים, לתת מתנות ליהודים האלה שמביאים עליהם את כל הצרות. נו, למה לקיים? כלומר, שער הבחינה הוא הסתובב אותנו בעולם, הסתובב איתנו בהיסטוריה, לראות אם הקדוש ברוך הוא מקיים או לא מקיים. אנחנו אומרים בהפטרה כל שבת שכל דבריו אמת וצדק. בוא תבדוק. לכן כמו שראינו מוצא שבת, ההפטרה שקראנו בשבת הזאת, אומר הנביא ירמיהו, מה מצאו אבותיכם בי? מה? תגידו. יש לאבותיכם איזה צ'ק שלי שחזר? כן, תראו איפה הוא. יש הבטחה אחת שאני לא קיימתי? מה יש לכם איתי? מה מצאו אבותיכם? שער הבחינה הולך מסתכל. למה? כי אנחנו לא יכולים להגיע לשער הביטחון בלי זה. התורה, הקדוש ברוך הוא, לא תובע באדם להיות טיפש. וגם לא פטי. לא ביחסים באדם לחברו, ולא באדם למקום. הרב שח זיכרונו לברכה היה אומר תמיד, מה החטא הכי גדול בתורה? מה היה אומר? להיות טיפש. יש זה החטא הכי גדול. והתורה לא דורשת מבן אדם להיות נאיבי. נכון כתוב תמים תהיה מהשם אלוקיך, אבל אחרי שתבדוק את הכל. אז תגיע למסקנה שבאמת כדאי להיות תמים, אבל רק איתו. לכל בני אדם, מה פתאום? כבדהו וחשדהו. אל תסמוך על אף אחד. נבדוק. שער הביטחון שהוא רוצה שאנחנו נגיע לדרגת ביטחון, הוא באמת דואג לנו. אנחנו שומעים יום ויום, יום ויום, כוחות הביטחון, כוחות הביטחון, ביטחון, ביטחון, ואין ביטחון. אנחנו תמיד שומעים סיסמאות, ממתי שהייתי ילד קטן, אנחנו נדע להגיב בזמן המתאים. יש לנו את האמצעים המתאימים. איפה? אני איך תקרתו קוראים. גם של אתמול, כלום. באדם של הביטחון, כלום. על עצמו אין לו לך, אם הוא ייתן, מה זה? וכל גורם שהוא. מבטיחים ביטחון, איפה? אפילו מדינה כמו ארצות הברית, גדולה, יכולה? גם לא. הגיעה כבר מסקנה שגם היא לא יכולה. האנגליה גדולה, הגיעה מה? כלום. ביטחון? ביטחון אלמנטרי לבאדם שישן, יכולים? לא. מעולם תחתון עד עולם טרור, מה הבדל? אין. מבטיחים הבטחות, אין להם כוח לקיים. זה בן אדם. שדו מאפר הסוף או לאפר. שער הבחינה לקח אותנו לסיבוב. וכל האוקיינוסים, הכל רוחבים. הקדוש הבטיח שהירח יעבוד בזמן, עובד בזמן. הבטיח לנו רבותיי, אתם תקבעו את התאריכים לפי הירח. זהו. ואולי הוא יפגר. בסדר. נו. תבדוק אותי. זה הכל. אגד, אלעל, אני יודע, כל החברות של העולם, כל המפעלים. נראה אחד שלא פיגר. תשאלו יצרן, יבואן אחד של לא פיגורים. אחרים מפגרים לו, הוא מפגר לאחרים, וזה עולם. עם כל הרצון הטוב. כל הרצון הטוב. כן שולחים חלית, לא שולחים. כן תחזור, לא תחזור. נו, דבר אחד אתה לא יכול לעשות בזמן. פתאום נהיה מעונן, פתאום נהיה רוח. מה פתאום? נהיה מעונן, נהיה רוח, והריח הולך בזמן. אף פעם הריח לא אמר, תשמעו, אני קצת בחופש, שיפוץ מנוע. הריח עובד בזמן, כל הכוכבים, זה עושה שער הבחינה. שער הבחינה הלך, הראה לנו, תראו, מה שקשה הוא אמר, קורה בזמן. מה שהבטיח נותן, אף אחד לא יכול לעצור אותו.
בכל המעגלים, אתה יכול להגיע לביטחון. אם אתה רואה, לא רק שיש לו כוח, אלא הוא מממש. מממש. הכל, בדיוק, בזמן. הוא מממש גם את הטוב וגם את הרע. סימן שמלכותו בכל משל. יוצא אור ובורא חושך. יש לוחות, אתם יודעים, לוחות, לוחות. תקלו בעיתון, יש לוחות. שכותבים למעלה 200 שנה, וכתוב בדיוק מתי השמש תשקע היום. בורא, נו איך, איך, אף פעם אין פיגורים, אין עיצומים, אין כלום. וכתוב בלוח הזה, בכל מקום בכדור הארץ, מתי יהיה יום, מתי יעלו את השחר, מתי יעלו את השחר, מה, איך? זה שער הבחינה עשה לנו. ממילא יכול להיות לך ביטחון. כי הקדוש ברוך הוא נותן בלי גבול. מה שהוא אמר, יהיה. אני מחצתי, ואני ארפא, אני אמית, והחיה, אין מידי מוציא. הביטחון שנדרש כאן הוא לא ביטחון נאיבי. הוא לא ביטחון סתם ככה. כמו בכל מיני דתות או שיטות או כתות. פתי, אומר משלי מאמין לכל דבר. ותורת ישראל לא ניתנה לפתאים. ניתנה רק לעם חכם. לכן מהגויים לא נדרש ביטחון. כי הם לא קיבלו את החוכמה הזאת. כי היא חוכמתכם בינתכם. עם נבון וחכום, אתם תקבלו את כל האינפורמציות ותראו. אז תגיעו לביטחון. ביטחון מוצק. שאין אחריו שום ספק. שום יראו. המערכת עובדת באלף רומיל. אין תפספוס אחד. אין סטייה אחת. נו? אז אם כל המערכת עובדת של מיליארד ומיליארד כוכבים ובלי סוף חיות וצמחים והכל, אז אני לא אקיים את הדיבור שלו. אז אותי הוא שכח. לא עלי לדעת. זהו הביטחון.